טוב, עכשיו לחלק היותר מעניין, כי הוא פחות מעשי מבחינת ה... דיברנו פרוצדורות הרבה, אבל בסוף הכינוסים שלנו צריכים להעצים את היכולות ההלכתיות שלנו, את היכולות התורניות שלנו, ותשועה ברוב יועץ. זאת אומרת, כל אחד פה ברוך השם מילה קרסו וש"ס ופוסקים, וכל אחד מאיתנו יש לו יכולת ללמוד מחברו, ולכן אנחנו זימנו פה איזה סוג של פאנל שבו נציב כמה שאלות והדוברים המכובדים בפאנל ידונו, אז כל אחד שיגש למקומו, הרב אהרון, ויש לנו שם הרב ניר והרב משה והרב אפרים ועורך דין דוד נפתלי. אנחנו נבקש מכל אחד שממש בדקה, חצי דקה, כמה שהוא יכול יציג את עצמו, מה הוא עושה בחיים,